טופ פיול 9.8, הדגם הוותיק של טרק עבר מתיחת פנים שכוללת הגדלת מהלך המתלה ל-115 מילימטרים והקשחת השלדה על ידי צינור תחתון ישר ומנגנון נוק בלוק להגבלת סיבוב הכידון. הטופ פיול מגיעים בקרבון מלא עם גיאומטריית שבילים אגרסיבית ואבזור איכותי הכולל גם רכיבים כמו גלגלי קרבון רחבים, כידון קרבון ומזלג 34 סטפקאסט של פוקס. מצד אחד יש להם מתלה יעיל בדיווש ומנגנון טוויסט לוק לנעילת הבולמים מהכידון. מצד שני, כידון רחב ומוט הוקף מתכוונן. הטופ פיול מיועדים להיות אופני קרוס קאנטרי ושבילים, למי שאוהב את הרכיבה שלו מגוונת. החל מרכיבות נפח ארוכות כמו תחרות אפיק, ועד רכיבה קצרה על סינגלים טכניים ותלולים. האם הטופ פיול מצליחים להיות אופניים שהם גם וגם, או שבעצם הם לא זה ולא זה? כל הפרטים בכתבה המלאה.